מזמן ביקשתי ממני לפתוח מועדון חברים בערוץ שלי, והנה, היום אני עושה את זה. אז מי שרוצה להיות אחד מהמובחרים ולקבל כתר ליד השם שלכם כל פעם כשאתם משאירים תגובה, וכמובן, מי שרוצה לתמוך בערוץ ולעזור לי לעשות בשבילכם סרטונים עוד יותר טובים, תירשמו, זה מאוד יעזור לי. זה עולה לכם פחות מכוס קפה, ולי זה נותן אפשרות להמשיך לעשות את מה שאני עושה, ולשמח אתכם בדברים חדשים. אז תצטרפו! תהיו המנוי המובחר ותהיו הכוח המניע של הערוץ הזה. כדי להצטרף, לחצו על הכפתור הזה, להצטרפות למועדון החברים. כמובן, הצטרפות למועדון זה רק באישור של ההורים, ותודה רבה לכל מי שתומך בי. תודה לכל מי שעוזר לי לפתח את הערוץ. תודה רבה לכם. אוהבת אתכם המון המון, וניפגש בסרטון הבא. ביי!